בעזרת השם נעשה ונצליח. מתחילים בסייעתא דשמיא חומש חדש, חומש דברים, ואנחנו גם כן בעיצומם של ימי בין המצרים. נכנסנו כבר לחודש אב, וכבר שבת, מיד אחרי זה גם שבוע שחל בו, גם שבוע שחל בו ארוך, אבל שבוע שחל בו. ואני רוצה קצת למקד את הדברים על התקופה, לגוע בנקודה שהתחילה בראש חודש אב, וממנה בעזרת השם לקחת קצת יותר כלים, קצת יותר עצות, כדי לגרום שחלילה וחס לא נצטרך שוב פעם שיחרב הבית ביום תשעה באב, אם חלילה וחס לא נהיה רואים גם השנה. זה ערכנו בזה בעלון שיצא השבוע בעזרת השם. תסתכלו שם, קיבלת כבר מנשה, נכון? כן, כן. ואני רוצה לגוע בנושא שעל פניו לכאורה הוא מאוד נראה שולי, אבל הוא מאוד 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 קשור במהות, מאוד מאוד קשור בזמן, ומאוד מאוד מקרב אותנו, כי כידוע כל הימים הללו מאוד מאוד קשה להתחבר אליהם. זו הסיבה בין היתר שיש לנו 3 שבועות של הכנה. 3 שבועות, הרי בדרך כלל אבלות היא הולכת ופוחתת. מתום מוטל לפניו זו הדרגה הכי גבוהה, שבוע, 30, 12 ומשתחררים. זה המבנה התקין. פה אנחנו מתחילים הפוך. מתחילים בי"ז בתמוז חומרות מסוימות. מגיע ראש חודש, מוסיפים עוד חומרות. מגיע שבוע שחל בו עוד חומרות, סעודה מפסקת עוד, ותשעה באב עוד חומרות. כשנגמר תשעה באב, זהו. 10 באב עוד ככה, כמו מכפלת כזאת, וזהו. מה העניין? ככה שאל את זה, זוכר שהייתי ילד קטן, שבוע שעבר גם ההילולה שלו, רבי אלעזר אבוחצירא, זכותו תגן בעדנו ובעדכם. הוא שאל מה העניין, למה זה הפוך? הוא אמר שבגלל, אם שמתם לב מראש חודש אב, חלקם גם מראש חודש, חלקם אחרי ראש חודש, התחלנו לנהוג מנהגים, המורכב שביניהם זה העניין של אכילת בשר, שכבר לא אוכלים בשר. וזו שאלה גדולה, הרי גם אדם השם ישמור שמתו מוטל לפניו, מה שאסור לאכול בשר זה רק ביום הפטירה. אבל שאר השבעה מעיקר הדין, מותר לאכול בשר. אין איזה שום איסור. אז שאל הרב איך זה יכול להיות? הרי אין אבלות יותר מקרובים. אז איך פה 9 ימים החמירו לנו בשר? אמר רב יסוד שהוא באמת צריך לתפוס אותם. אמר רב השם ישמור, אדם שמתו מוטל לפניו לא צריך לשכנע אותו על מה להצטער. הוא כבר מצטער ועומד. רק אומרים, תאר לו לפחות שיאכל משהו, אולי שישתיק, שיקל עליו קצת במצב שהוא עומד בו. אמר הרב, כשאנחנו באים לעסוק בבית המקדש, לצערנו אנחנו מאוד מאוד רחוקים. לצערנו אנחנו מאוד מאוד רחוקים מההרגש, להבין מהחוסר, להבין מה איבדנו, מה חסר לנו, מה כל כך נורא. אם תבוא לבן אדם ותגיד לו שמובטח לך 100 שנות בריאות לך, לאשתך ולילדים, 100 שנות פרנסה ושפע, 100 שנות שלום בית ונחת מהילדים, מה דחוף למשיח? מה חסר? מה חסר? לצערנו מי שמבקש את המשיח זה מי שבמצוקה. לא טוב לו משהו, אז הוא חושב שהמשיח זה פתרון לבעיות. לכן המשיח לא מגיע עד עכשיו, למרות כל הבכיות והצעקות שלנו והתחנונים וכל מה שעם ישראל עבר. כי אנחנו מבקשים... להתאבל אבל על איזה סבא של סבא בעיות. נכון, ולכן יפה אמרת. בגלל רגש, אין לנו חיבור, יש לנו חוסר חיבור בסיסי מאוד. הנקודה היא של אין באמת, אנחנו לא מבינים מה איבדנו, מה חסר. שבוע שעבר, אחרי השיעור יצאתי לירושלים. זכינו לעשות תיקון חצות בכותל. אתה רואה שם יהודים של צורה, יושבים, ממררים בבכי.
ממררים בבכי. אתה אומר, אתה מנסה להניע, כמו אתם יודעים שמנסים להפעיל את המקסחת דשא. אולי שיעבוד כזה, זה לא עובד. אתה מנסה כאילו להניע, אבל אתה אומר כאילו, מה, אני אעשה כאילו? כאילו. אנשים בוכים. אתה אומר, איפה אנחנו ואיפה הם? איזה פערים, איזה מרחק. אבל זה הרעיון של ההתבוננות בימים. אפשר לקחת את 3 השבועות האלו כימים של בוא נראה איך מתפטרים מהבעיות שהציבו לנו. איך עושים קומבינות. בכלל אמר לי מישהו, רצו לנסוע גם היום, אז אמר לי, יש צ'ונט בשרי בירושלים, שכל חצי שעה יש שם סיום מסכת. יש גם חסידויות הרב שהופכים הפוך. עושים סיום מסכת לא בשביל לאכול בשר. הם רוצים להפוך את היום לשמחה, כאילו, את הימים האלה לשמחה. כן, אין בעיה. אבל מה שנקרא לקחת קומבינה כזאת. שתיתו של סיום מסכות. כן. כן. ואז יש פה יום טוב, זה בכלל לא פשוט שמותר לאכול למי שבא לשם. כי מי שבדרך כלל לא עושה סעודה בסיום מסכת, ולא עושה סעודת בשר, וגם הוא לא מהמוזמנים הקרובים, זה בכלל לא פשוט הלכתית. אבל נניח, מה שנקרא, מוצאים קומבינות. אם הוא בא נטו לאוכל, אז אסור לו, זה ברור, לא, זה לא ברור, תופס עד שהוא... ברור. אבל הם מצידם כביכול מציגים את זה, בואו נעשה, זה מה שנקרא, בואו נראה איך אנחנו מדלגים על הבעיות שהציבו לנו, לא בואו נתבונן, לא נאכל ויהיה פחות טעים, ונגיד למה פחות טעים? למה אתה רעב? כי אתה לא מוצא מה לאכול רציני, אלא דברים כלילים. כי צריך להתכונן, בטל קורבנות. אין קורבנות במזבח, אז תתחבר לזה, תרגיש את זה. ולדבר זה קל, הקשה זה להחדיר את הלב. לכן היה אומר הרב, ש3 השבועות זה מיועד לחמם את המנוע. לחמם את המנוע עוד קצת ועוד קצת, תוסיף עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת. שאולי נגיע לתשעה באב עם איזו דמעה אמיתית. עם איזו דמעה אמיתית בלב. הרי בואו נתבונן, כמה אנחנו באמת מנותקים. כמה אנחנו באמת לא מחוברים כללית למושגים של רוחניים, לחוסר, לציפייה לגאולה. אנחנו שקועים עמוק עמוק בעולם הזה ברמות שאי אפשר להבין. סיפרתי להם בבית הכנסת השבוע, דבר שמאוד זעזע אותי, ניגש אל היהודי. יהודי שומר תורה ומצוות. שהוא פעם שמע שיעור שלי, ששם הבאתי מדרש, המדרש כותב שכשיבוא המשיח במהרה בימינו בקרוב ממש, ברחמים, אז יהיה מעמד מאוד מאוד אדיר, שם זה יהיה המלחמה של שור הבר והלוויתן. המדרש מתאר שזה יהיה אחד מהמופעים הכי עצומים שהיה בעולם. המלחמה ביניהם, יש בזה סודות מה טמון במלחמה הזאת. הספרים, רב צדוק מעריך בזה, רבי נחמן נוגע בזה. מה מתחבא זה, במילה אחת בפשטות, זה המאבק בין הבעלי תשובה לצדיקים גמורים. איזה דרך יותר רצויה להשם יתברך. בסוף שתיהם יתאחדו לאחד, להראות שהכל אלו ואלו דבר אלוקים חיים, והכל מזה מיני הוא יתכנס אילה. אבל יש איזה פשט הפשוט של הדברים, שיהיה מלחמה מאוד מדהימה בין שור הבר והלוויתן, ובסוף המלחמה תיגמר, שהלוויתן ישחט אותו עם הסנפיר שלו את שור הבר, ותוך כדי שהוא נשחט, אז הוא נועץ בלוויתן את הקרניים שלו, ואז שניהם מתים ביחד. המדרש אומר שלא היה כזה מופע בעולם. אבל מסיים המדרש, מי יזכה לראות את המופע הזה? מי שלא בזבז את זמנו בעולם הזה לראות קינגין האסורים, מופעים האסורים. מונדיאל. זה אתה אמרת. המלחמה בים או ביבשה? זה גם נושא מעניין. פשטות זה משהו משולב כזה על הקצה. על איזה אי? ניגש אליי אותו יהודי, הוא זכר את המדרש הזה, ואני אצטט את המילים שלו. אמר לי הרב, תקשיב, עוד מהפך כזה של מסי, ואני מוותר על שור הבר והלוויתן. וואי. אמרתי לו, אתה מוקלט. אמר לי, מוותר. איך אפשר להגיד דבר כזה? אני גם לא יודע. הוא אומר לי, בחייאת, מה מעניין אותי שור הבר ולוויתן? אמר לי, אתה יודע מה זה להפוך את המשחק ככה? אתה משווה את זה? אמר לי, מה מעניין אותי שור הבר ולוויתן? למכור הכל בין איזה דרדשים. כי פשוטו. וניסיתי להביא אותו לחרטה, להגיד שזה כאילו. הוא בשלו. תראו איזה נתק. תראו איזה מושגים, איזה מרחק אנחנו מנותקים ממושגים אמיתיים. עכשיו, תשאל אנשים, אני אגיד לך, תשמע, באמת שור הבר ולוויתן נשמע טוב,
אבל אתה אומר לי לוותר על המשחק של הגמר? לא בהכרח שאני אהיה מסוגל לעשות את זה. לא סתם זה ביושב ראש אחד. כן, כן. זה לא פשוט אגב להתאסף יחד, יש פה בעיה של סעודת מרעים. בזמן הזה יש בעיה להתאסף סתם, כמו השם ישמור אבל. אז מי שאל אותי מה הדין, אם מותר להתאסף יחד לראות משחק, האם איסור חל על איסור? יש פה כבר מושב לצים, שאלה אם נוסיף לזה סעודת מרעים, אין איסור חל על איסור, אז ממילא נמצא פה איזה היתר. קימלי דרן. אמרתי לו, תדאג עד המונדיאל הבא, יצא כבר המונדיאל בהלכה ובהגדה, יש שם המון עידונים מעניינים, מה הדין, אדם שומע צעקה פתאום בשולחן שבת. והוא לא יודע אם זה עלינו, אם לצרנו, האם מותר לו לגשש עם השכן. כי הרי אם הוא בבאר שבע והוא שומע צעקות, כל ענות גבורה, אז הוא יודע שנניח באר שבע עשתה משהו שהוא אוהב. הוא לא צריך לשאול. אבל כיוון שזה שניהם בחוץ לארץ והוא לא יודע, אז מחי תייסי שזה הקבוצה שהוא אוהב. אז אם מותר ללכת ולברר, אז יצא קונטרס, מסתבר עד המונדיאל הבא, המונדיאל בהלכה ובהגדה. כן? יצא מה מותר, מה אסור, מה לא אסור, מה מותר. מסתבר שיהיה, לצערנו. זה מסביר כמה אנחנו מנותקים. וזה, בוא תשאל את האנשים, גם השומר תורה ומצוות. מה יושב להם בראש כרגע? כמה שיותר להתחבר לחורבן, או כמה הם במתח ליום ראשון? תשאל אנשים. כמה הם במתח למשחק הגדול והנורא? מי לא יראה מיום דין הנורא, כי לך יעתה. סור הבא הוא הליגתן. גדולה וגבורה באתר די זיקוקין די נורא. תשאל אותם, תתמו בכנות, בלי להחביא עכשיו. ואני אגיד לכם שעל זה הצער הגדול, על דקה בחינה, על זה צריך להיות הצער הגדול. על הנתק, על החוסר בחיבור, על הבורות העצומה שיש לנו בעניין. על העניין שצריך להסביר לנו על מה להתאבל, זה אומר כמה אנחנו מנותקים, כמה אין לנו הרגש וחיבור בכלל. המהרש"א כותב שלא לחינם יש 21 יום בבין המצרים, יש 21 יום מראש השנה עד הושענא רבה. שזה ימי הדין בתשרי. אומר המהרש"א, תקשיבו איזה ניסוח מביא, אותי זה זעזע. ראיתי את זה, אמרתי לאשתי, תשמעי, זה זעזע אותי הדבר הזה. המהרש"א הביא נוסחה מאוד פשוטה, אמר המהרש"א, ילד שלא בוכה שאבא הולך, לא ישמח כשאבא מגיע. אתם תופסים? ילד שלא בוכה שאבא הולך, לא ישמח כשאבא מגיע. זאת אומרת, אלמלא העבודה שלנו להתחבר בהרגש בימים הללו לאבא, להבין שאם חלילה וחס לא נהיה ראויים, אז שוב פעם יחרב הבית, כמו שהירחנו בעלון, תסתכלו שם בריחות. אז כשיבוא המלך, יבוא אבלס לימים האלו של הימים הנוראים, לא נוכל להתרגש בו, כי באמת אין לנו הרגש. אין לנו הרגש, זה מוביל, אני אומר, אותי זה זעזע. אותי זה זעזע. אם אתה לא בוכה כשאבא הולך, אבא, לא אמרתי לך שלום, אבא, להתראות. מתי זה היה? שבוע שעבר נסעתי, והבת שלי הקטנה, שמשמור אותה, אין סיכוי שאני יוצא מהבית, אין סיכוי, לא משנה באיזה מצב, כאילו, שהיא לא תרוץ איתי עד למעלית, והיא תחבק אותי, ואבא בהצלחה, והיא מברכת אותי, ואבא להתראות, ואבא. גם אני. 3. מאוד קשורה אליי, כן. והיה יום אחד שהיא נמנמה כזה. תקשיבו טוב, אני בדרך, אשתי מתקשרת אליה, ואני שומע את הילדה עם הבכי, אתם מכירים את הבכי ההיסטרי אתם מכירים את זה לא בכי רגיל, זה בכי כאילו, שאני לא מבין מה היא רוצה, מה קרה, אני נבלתי. אמרתי, אבל לא אמרתי לך, בהצלחה, להתראות, כאילו. עכשיו, כשאני מגיע זה בהתאם, כאילו, כי זה ככה, יש את הילד שלא אכפת לו, אבא תלך, תבוא, זה בסדר, כאילו, מסתדרים, כאילו. אולי עוד יותר טוב, קצת שקט. לא שאני מפריע למישהו, אבל סתם. אז גם הוא ממילא כשאתה תגיע, הכל יהיה באותו גישה. אבל כאומר מהרש"א, ככל שכשהאבא... וואו, איזה שיר אתה הולך להוציא על זה. צריך לשמוע את זה. וואי. המהרש"א כותב לא לחינם, יש 21 יום בימי בין המצרים, ו21 יום מראש השנה ועד הושענא רבה. ימי הדין. ימי הקרבת אלוקים. למה? אומר המהרש"א, כי ילד שלא בוכה כשאבא יוצא, לא ישמח כשאבא מגיע. אתה תופס מרדכי? ילד שלא בוכה כשאבא הולך, הוא לא מרגיש
יש פה חוסר באבא, יש פה הסתלקות שכינה, הוא לא יוכל לשמוח, הוא לא יוכל להרגיש שאבא מגיע. אני יכול להשתעשע במשפט הזה שעה שלמה. ויש בו ים נשמה וים עולם שלם. אבל זה מסביר כמה אנחנו קיים. העבודה שלנו זה לנסות קצת לעורר רגש אמיתי. כי הרגש באמת הוא טמון בפנים. הנשמה מרגישה את המרחק. הנשמה מרגישה את החוסר. לא סתם הגמרא מספרת על רבי יוחנן. רבי יוחנן, שהייתה לו שכנה שהבן שלה מת צעיר, והייתה בוכה כל היום, והוא היה שומע אותה, היה בוכה עד שנשפו ריסי עיניו. אז העבירו את הדירה. והמפרשים עומדים על זה, מה פשט? הוא בוכה והיא... מה, הוא בוכה על הבן שלה? לא. היא הטריגר שעורר בו את ההרגש. אחרי שההרגש התעורר, אז הוא מתפרץ בגעגועים מהשם יתברך. וזה הרעיון שאנחנו עמוסים מבטן, עמוסים בטרדות, עמוסים בעניינים, כל אחד והסידורים שלו, כל אחד זה נכון. אבל צריך לכנס את עצמנו באיזה מובן מסוים, ואנחנו בדור של, אין מה לעשות, של חזותי. לכן המלצתי לכל מי שיכל בימים הללו לעשות ביקור לפחות אחד בכותל המערבי. הרי זה לא דומה לשום דבר שאתה עושה תיקון חצות בכותל המערבי, זה לא דומה לשום דבר. אתה יושב ליד האבנים שאתה אומר, רגע, אני יושב פה מחוץ לקיר החיצוני של הר הבית. כאשר שואלים הולכים במקום הכי מקודש, שכהן גדול זכה להיכנס בו רק פעם בשנה ביום הכיפורים. איך אמר מי שאמר פעם ששתי דברים נשארו בחורבן בית שני. שכינה לא זזה מהכותל המערבי ושנאת חינם. שתיהם נשארו, הכותל המערבי ושנאת חינם נשארו על מלא מהבית השני, לא פג תוקפם, לצערנו. אבל הרעיון הוא החוסר חיבור. על זה האדם צריך לבכות למה הוא לא מרגיש. הרב חיים שמואלביץ פעם, שהילד שהלך עם אבא שלו, הם היו, ברחו בשואה זה היה, הם ברחו עם הפרטיזנים. ואז היה שם איזה אחד שלימד אותם לאכול עשבים כאלו, שייתן להם כוח, כאילו עליהם אוכל. אז הוא היה בקיא קצת בעשבים ובצמחים, תאכל מזה. בשבועיים הראשונות הילד, אבא כואב לי הבטן, אוכל, כואב לו הבטן. אחרי 3 שבועות, אבא רואה אותו רגוע, מקפץ, אוכל ורץ. אבא התחיל לבכות, אמרו לו, אבא למה אתה בוכה? לא כואב לי כלום, אמרו לו, בגלל זה אני בוכה. כל זמן שכאב לך, אמרתי, אתה עוד בן אדם נורמלי, כואב לו מעשבים, זה בסדר. אבל אם התרגלת לזה, זאת אומרת, הכל מת כבר. ההרגש מת, אין חיבור, אתה לא מרגישים, אין לנו הרגש, התנתק הרגש. זה הקושי, אין לנו תביעה עלינו, ככה הוא דור העקב. זה הדור המת, אין הרגש, הכל שם מת. לכן כל דבר אצלנו הוא הרבה יותר קשוח. יש רמב"ן, היום שמעתי אותו, והיה לי קשה הרמב"ן הזה, אבל אמרתי להסביר בו פשט. הרמב"ן כותב שלפני ביאת המשיח נגיע למצב שלא יישאר בנו שום מצווה, רק ברית מילה. אני מאוד קשה להבין את זה. אבל קצת לעסתי את זה בראש, ואני חושב שיש לי פשט ברמב"ן. ואני שואל אתכם בכנות. השבת שלנו היא כמו לפני 400 שנה? עזבו 400 שנה. כמו הסבא שלנו. הנחת תפילין. מצוות אנשים מלומדי, כאילו. ההרגש, ההתלהבות, החיבור. 4 מינים שלנו. סבא שלי, אני עוד זוכר את זה. לפני 30 שנה פלוס, 32, 33 שנה. סופקן עם 4 מינים שלו היו קשרים. קשר, כזה, אתם יודעים, קשר על הגבול. אבל איזו התרגשות. הלולב זה היה פרויקט, היה עושה אותו כאילו אתה חושב זה אנטנה של 8200. כולו סרטים וגוון כזה, והיה בהתרגשות ומסדר את זה ומתכונן. ויוצא עם המצווה באיזה חשק, באיזה שמחה. אנחנו יכולים לקנות את רוג ב1,000 שקל. 4 מינים יכול לצאת לך 1,000-1,500 שקל בלי להרגיש. איפה ההתלהבות הכי גדולה? בקנייה. אתה מגיע בפועל למצווה, יאללה, על הבוקר הולכים לבית כנסת, ישנת הפוך כולך בסוכה, מגיע ככה לבית כנסת, בסדר, עושים מצווה. יש באמת את ההתרגשות, את הריגוש, אין. זאת אומרת, ואם נבדוק את זה, זה על כל דבר. איזו התכוננות לפסח. אותו סבא היה זורע,
טבת, שבט, היה זורע זרעונים של תבלינים. שיצמחו, שמהם הוא יכין לפסח, לא לקנות בשום מקום. וזה המעמד, הוא מוציא את הברד, זה היה נקרא, כמו כלי כזה שטוחנים, של פסח, וטוחנים, והיה ערב פסח שוחט כבש, אחרי בדיקת חמץ, שוחטים כבש. לא היה להם גרוש, לא היה להם. אבל היית נכנס לחג, היום אין בן אדם שעושה חג פחות מ-15-20 אלף. ומגיע לחג כולו שרוך, יאללה, אין לי כוח, איפה? אין כלום, הכל מת, אין הרגש, אין חיבור. יש הכל ואין כלום. בדיוק, אין הרגש, אין חיבור. אמרתי, אולי זה הפשט ברמב"ן, שכל המצוות יתבטלו, מה הכוונה? לא חלילה שלא יהיו, אבל הם יהיו, אתה תעשה את המכונה. מצווה היחידה שלא תשתנה, אין הבדל איך שיאמרו את רבה לבין ברית היום, זה אותו מצב. תינוק מקבל את זה באותו מצב נתון. זה המצווה היחידה שלא עברה שינוי. כי זה תינוק בסך הכל, אין בו מה לשנות. תראו לאיזה רמה נגיע. שהברית מילה, שזה תינוק בכלל, זאת אומרת, זו המצווה היחידה שיש לנו, זה דוד המלך פעם היה בבית מרחץ, אמר, אני ארום מן המצוות, את שורת הברית מילה. מה הפשט? אמר, מה, דוד, ארום מן המצוות, דוד? אמר דוד, כל מצווה יש בנגיעה. לא, אולי פה, אינטרס כאן, מה יגידו, מה ייראה, מה יישמע, איזה שכר אני אקבל. ברית מילה לא שאלו אותי. עשו. יש לי משהו נקי. יש לי איזה מצווה נקייה. אבל החוסר בחיבור, החוסר בהרגש, החוסר. ולכן שאנחנו עסוקים בימים הללו, שזה המהות של הימים האלו, לחמם את המנוע, זה לא כיף לדבר על זה, זה לא כיף. כולנו רוצים להיות בשמחה, כולנו רוצים להיות תמיד בטוב, אבל רבותינו כתבו, גם רבותינו בעלי החסידות, שהם היו הפך העצבות ונגד העצבות, ורבי נחמן ובעל התניא, שדיברו הפך מכל הדברים האלה. אבל הם עצמם כתבו שיש מינון שזה כן צריך להיות. בתיקון חצות, בצער על השכינה, שם כן צריך. שם אין חיפופים, שם צריך להיות צער. אבל אין חיבור. אמרתי, יש הכבל לא מחובר, אנחנו לא בסיפור. אז אפשר לשבת עכשיו ולהתבכיין במשך שעה שלמה על זה שאנחנו לא מתבכיין. אבל אני רוצה ברשותכם לתת כלים, מה שנקרא לפתור את הבעיה שאנחנו עדיין עומדים בה. הרי כל דור שלא נבנה בימיו כאילו נחרב, וזה מאותו סיבה. לא השתנה. כמו שאמרנו, שאם נחרב על שנאת חינם, אז לא צריך לשכנע אותנו מה זה שנאת חינם. מסכימים איתי? אומר השפת אמת לא לחינם, היורצייד, ההזכרה היחידה שמוזכרת בתורה, יש תאריך אחד שנזכר של תאריך פטירת צדיק בתורה. אהרון הכהן, יפה. פרשת מסעי שבת האחרונה קראנו, ויסעו ויחנו באור ההר, וימות שם אהרון על פי השם בחודש החמישי באחד לחודש. מה זה חודש חמישי? אב. מניסן, אב. מה זה אחד לחודש? ראש חודש. ראש חודש אב נפטר אהרון. מה שפת אמת? רגע, אהרון נפטר בפרשת חוקת. למה שם לא כתוב את התאריך? מה שפת אמת? כי תמיד פרשת מסעי תיפול בערב ראש חודש אב, לפני ההילולה של אהרון. אז שם זה כתוב. יבוא השואל וישאל, רגע, כל אחד מאיתנו ישאל, הרי התורה יכולה להתאים עוד כמה תאריכים שמותאמים בזמן, זה לא מורכב לתורה, כן? פתאום רק אהרון נזכר בסיפור הזה. אז כמו שאמרנו, שבאמת החורבן עמד סביב הנקודה הזאת של שנאת חינם. שנאת חינם בהגדרה היבשה והפשוטה שלה. השאלה איך מתמודדים עם המושג הזה. שייך בכלל להתמודד עם זה? שייך להתגבר על זה? או שזה משהו אבוד? אז בא אהרון הכהן וגילה לנו שכן יש אפשרות. יש דרך, והוא גילה לנו גם את הדרך. ולכן לא לחינם אהרון, ההילולה שלו יושבת תמיד בראש חודש אב, עוד לפני שנבנה הבית הראשון, כבר בורא עולם דאג שאהרון ייפטר בחודש אב, כדי שיהיה לנו כלים לקחת מאותו צדיק, איך אנחנו מוצאים דרכים לצאת מהבור הזה שנקרא שנאת חינם. ואני מנסה לגעת בקצרה בשורש הזה של אהרון הכהן, מה הוא לימד אותה. יש משנה באבות. המשנה באבות כותבת, הקנאה והתאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. קנאה, תאווה וכבוד מוציאים את האדם מן העולם. בפשטות,
אדם שיש לו קנאה, תאווה וכבוד, אז הוא ימות. זה פשטות המשנה. אומרים רבותינו לא. קנאה, תאווה וכבוד מוציאים את האדם מן העולם הזה. למה? כי אדם שהשם ישמור, הוא חי כל הזמן בקנאה, אין לו עולם הזה. לא עולם הבא, לא מדברים על עולם הבא. למה? בוא נניח. האדם הזה עכשיו בנה בית, השקיע עליו 3 מיליון שקל. איך שהוא סיים לבנות את הבית, הוא יוצא מהרחוב, הוא רואה חבר שלו, בנה גם כן בית חדש, והוא בנה ב4 מיליון. מה שהוא עשה והתפשר בהצעה, הוא רואה שהחבר שלו, כל מה שהציעו לו כהצעה הראשונה, עשה. אני שואל אתכם בכנות, הוא ייהנה מהבית שלו? אם יש השאלה הזו, אם הוא קנאי, לא. אז אם הוא קנאי, הוא לא, עכשיו מה הבעיה? הוא לא ייהנה כפול. הוא לא ייהנה בשום מקום. מהבית שלו הוא לא ייהנה, ואת מה שיש לחבר הוא לא יקבל. למה? כי עד שהוא יחליט לעשות מה שהחבר עשה, הוא כבר יעשה יותר. החבר כבר יעשה יותר. אז הוא לעולם לא נהנה מהעולם הזה, כי ממה שיש לו הוא לא נהנה, וממה שיש לאחר הוא לא יגיע. לא רק בית. נניח האדם הזה, יש לו אישה טובה. אבל יצא לו להיפגש עם החבר, והוא ראה שאשתו של החבר בעיניו יותר טובה. בכל מיני מובנים. הוא ישמח באשתו? בקנאי אנחנו מדברים. קנאי לא, ברור שלא. עכשיו, הוא לא ישמח באשתו, ואת האישה של החבר הוא לא יקבל. זאת אומרת, אין לו עולם הזה. כי הוא כל היום עסוק באין. אז את היש הוא לא חי, את האין הוא לא משיג, לא סתם הגמרא אומרת, אין אדם מת וחצי תאוותו בידו אפילו. אפילו חצי מהתאווה הוא לא ישיג. אז הוא כל היום ברדיפה אחרי אוויר, אחרי דמיון, והוא מפסיד את החיים, את היש הוא מפסיד. הוא כל היום עסוק בקנאה. הוא כל היום עסוק במה יש לאחרים, ואיך אני אשיג מה שיש לאחרים. האדם הזה מוציא את עצמו מן העולם, כחבל, חביבי, אתה כל כך משקיע, מתאמץ על העולם. למה לא ליהנות מהיש? יש לך המון יש. הרי אם תבוא ותתבונן כמה אנשים מקנים ביש שלך, זה נותן לך פרופורציות. אבל במה אתה עסוק כל היום? באין, במה יש לאחר. יש יסוד, לא יודע אם אמרתי לכם אותו, אבל הוא נצרך פה מאוד. הרי לכאורה יש סתירה. בשתי מימרות של חז"ל. יש משנה באבות, זה גם גמרא מסכת תמיד. שם המשנה אומרת, איזו עשיר, שמח בחלקו. מצד שני, יש מדרש בקהלת רבה. המדרש כותב, אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. יש לו מנה, רוצה 200. יש לו 200, זה 400. יש לו 600, רוצה 1200. והשאלה נשאלת, השאלה אם יש פה התנגשות בין שתי המדרשים, בין שתי דברי חז"ל. מצד אחד, אני רוצה להסביר קודם את השאלה, לפני תשובות. אם אתה אומר לי שאדם שיש לו מנה הוא רוצה 200, איך יכול להיות במציאות בעולם אדם שהוא שמח בחלקו? הוא שקרן? הרי אם יש לו 1,000,000, כמה הוא רוצה? 2 מיליון. איך אדם יכול לשמוח ב1,000,000 שיש לו רצון בנפש ל2 מיליון? במציאות, איך זה יכול להיות? הוא לא יכול להיות שמח. יש לו חוסר. אז איך יש מציאות שהוא עשיר והוא שמח בחלקו? עובדתית, איך זה יכול לקרות? אם הוא יודע שכל דבר שיש לו זה לא שלו במילא. אם זה ברוך לא אתה שלו, אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. הוא שמח בכל דבר שיש לו. יש לא מנה. עכשיו, אם הוא יודע שזה לא שלו, כאילו, זה שהכל הראי פה בזה. כן. זה במילא לא שלי, זה לא משהו שאני עכשיו עשיתי, זה במילא לא שלי, זה חולף, זה מגיע, אז יש לו מנה, הוא יהיה שמח במנה הזה, זה לא מטר. אתה אומר טוב, אני רק אחדד את זה. הרי, אני אתן לכם למשל דוגמה. ילד משחק... אבל אם יש לו מנה, אפשר כאילו לנסות לדרוש את זה. אם יש לו מנה, אז הוא רוצה... כן, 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 זה מה שהוא אמר. לא, אבל אם הוא מבין ששום דבר... זה מה שהוא אמר. שכלום לא שלו. זה מה שהוא אמר, נכנם. אני רק אסביר את זה. הוא אמר טוב, אני אסביר את זה. אני אחדד את הדברים. ולא יצויר שילד משחק מרכיב פאזל 120 חלקים.
הדבר הכי מעצבן בהרכבת פאזל, שהרכבת 119 וחסר לך חלק האחרון, כאילו לא הרכבת. כאילו שום דבר לא שווה פה, הוא פתאום עצוב, הוא מתעצבן, איפה החלק? כנראה האחים שלו שיחקו יום לפני, ושהם אספו את הפאזלים, הכניסו את החלק הזה בקופסה אחרת. אבל יש לו אח קטן, חוכמולוג, בא אליו עם קופסה של פאזל ומציע לו חלקים מפאזל אחר. הוא אומר לו, קח, מה? קח 4, לא 1. הוא אומר לו, מה יעזור? זה לא החלק שלי. זה לא יתאים לי, זה לא טוב לי. זה לא מה שאני צריך, זה לא מה שאני רוצה. זה לא מה שצריך. אני יכול לרצות את כל החלקים שלך, זה לא יעזור לי. דייקתם טוב בדברי חז"ל, אם יש לו מנה, אם אדם חי במציאות שיש לו, הוא האדם הזה לעולם יסבול. הוא לעולם יסבול, כי תמיד הוא יהיה בחוסר, תמיד הוא ירצה 200. לפי הנוסחה הזאת, אגב, הבן אדם הכי מסכן בעולם זה אילון מאסק. לא, כבר לא, הוא ירד מנכסיו. לא, כי החוסר בנפש שלו... הוא איבד איזה... לא, אם משהו איבד. אם משהו איבד, הוא איבד, מה שהוא איבד הרי זה 2 אלו שמתחתיו ביחד, כאילו. כן. זה מה שהוא איבד בערך. אנחנו פשוט העלים אותם כזה ברגע. והחוסר הגדול שיש לו בנפש זה משהו שאפשר להבין. לכן הוא רוצה דברים משוגעים. ליישב את המאדים, מאיפה זה מגיע? לך פעם חשבת על רעיון כזה? למה הוא יש לו כאלו רעיונות? כי הוא חושב, בגלל שיש לו חוסר גדול בנפש, הוא חושב בדברים שיביאו הרבה כסף. אז יצר חלליות וטילים רבי פעמים, ומכוניות כאלו, ומכוניות של מים, ומכוניות של לא יודע מה. דברים שבגדול, כי הוא צריך למלות את הצמא הנפשי של 200. אז תחשבו כמה חסר לו, ובואו נגלה לכם סוד שהוא מרגיש עני דלפון. כי אף אחד לא טעם הזה להיות טריליונר, הוא טעם. לכמה ימים. מבחינתו שעכשיו יש לו 700 או 800 מיליארד, זה לא כסף, כי מה שיש לו זה לא משנה, זה יש לו. אף פעם אדם לא עסוק ביש, כמו שאמרנו. במה הוא עסוק? שאני כבר לא טריליונר. תחשבו איזה חוסר זה בנפש. אנחנו לא יכולים להבין את זה, זה שיגעון ברמות שאי אפשר לדמיין אפילו. אז אדם שחי ביש לו, הוא מסכן כל החיים. אבל אם אדם מבין שיש לו חלק שבורא עולם נתן לו, ואם היה לו חלק אחר זה לא היה טוב, כי זה לא היה מתאים לו. כי מי שתפר והרכיב את הפאזל שלו זה בורא עולם. ואת החלק שבורא עולם נתן לו זה החלק שמדויק לו. אז אם היה חלק קטן יותר או גדול יותר, זה לא היה מתאים לך. אז האדם הזה יודע שזה חלקו, הוא יכול להיות עשיר. ושמח בחלקו. כי איך כתוב? אם זה ברכת השם, היא תעשיר. מה הפשט? אם אתה מבין שכל מה שיש לך, החלק שלך זה ברכת השם, אז היא תעשיר אותך. לעומת זאת, יש עושר שמור לבעליו, לרעתו. למה? כי אם זה לבעליו, על אותו משקל. אם זה לבעליו, אז זה לרעתו, ברור. זה רק יחזור עליו בסוף. לפי זה אמרנו, אולי בסייעתא דשמיא אפשר להסביר, שלכאורה יש בקשה שכולנו מברכים אותה ברכת המזון. ואין אל תצריכנו לידי מתנות בשר ודם, ולא לידי הלוואתם, אלא לידך המלאה, הרחבה, עשירה והפתוחה. אנחנו לא רוצים לא מתנות בשר ודם ולא הלוואתם. ואני שואל שאלה פשוטה. אברך יושב בכולל, מסתכר 2,000, 3,000, 4,000, הוא בכולל הייטק, כמו שנקרא. אשתו גם כן עובדת, מביאה עוד 5, 6, 7. יש לו משפחה ברוכת ילדים, 7, 8, 10 ילדים. זה לא מתחיל קניות אפילו. לא דיברנו על הוצאות, לא דיברנו על עכשיו, חודש, חודשיים הזה, שכל אברך בזמן זה בורא עולם צריך להחזיק אותו ככה, מהקולב מאחורה בשביל לעבור את זה. תחשבו שיש לו 7 ילדים, 8 ילדים, זה ספרי לימוד, זה כל הדברים לבית ספר, זה חופש, לא דיברנו. תחשבו, יש לו ילדים בסמינר, יש לי חבר, אברך, יש לו 3 בנות בסמינר. אתם יודעים מה זה אומר? כל ילדה 2,000 שקל בחודש. איך זה קורה? אז צריך שיהיה אנשים טובים באמצע הדרך, שיבואו וידאגו לו. אז מצד אחד הוא אומר, ונעל תצליחנו לידי מתנות בשר ודם. אבל לא הם דואגים לו. שנייה, מצד שני, הוא צריך את הבשר ודם. מה התשובה, רבי שמעון? לא הם דואגים לו, הם שליחים בסך הכל. בורא עולם דואג לו. אתה אמרת טוב, אבל כמעט.
ואני אסביר. אותו משקל שזה אותו אברך מבקש, ונעל תצריכנו לידי מתנות בשר ודם. אם זה שמביא לי חושב שהוא נתן לי, אז ונעל תצריכנו, לא רוצים מדבר כזה. אתם יודעים למה? כי על זה יש בעיה של... איך כתוב שם? טוב עין הוא יבורך. כן. אדם שיש לו טובת עין, זאת אומרת, בכל דבר הוא רואה את הטוב, ולא חלילה חי כל הזמן בקנאה ומציק לו מה יש לאחרים, אז הוא מבורך. מי מגיע למצב הזה? רק אדם ששמח בחלקו, אז הוא יכול להיות טובת עין ולא לראות בקנאה כל הזמן את האחרים. כי מה יש לי לקנות? זה שלא מה שזה מה שצריך. אז האדם הזה הוא מבורך, אז בכסף שלו יש ברכה. אבל אם האדם הזה חי אבל בכסף שעובר דרכו. אבל אם זה לא, הוא לא כזה, אלא הוא חי במציאות של מתנת בשר ודם, הוא מרגיש שהוא נותן, אנחנו מברכים, ונעל תצריכנו לתת בשר ודם, זה אפילו הלוואה מהם לא. למה? כי אם הוא ההפך מטוב עין, אז אם טוב עין הוא יבורך, שמשמור מי שהוא רע עין. אז הוא מצמצם לעצמו, הרי אדם בצרות העין, הוא מצר לעצמו את השפע. אדם לא מבין שבראייה, במבט, בהסתכלות שלו, הוא משפיע על עצמו את השפע. אם זה טוב העין או צרות העין, הוא משפיע על עצמו את המהלך. לפי זה רבותיי, בואו נתחיל להתחבר לעניין שלנו. גילה לנו התנא שקנאה, תאווה וכבוד מוציאים את האדם מן העולם. אבל מה המידה הראשונה? קנאה. ממנה נולד הכל. אגב, שגם זו המידה הלא טובה הראשונה שהייתה בעולם. כן, ואבן. אתה אחי. לא, קנאת המלאכים. המלאכים? לא, המלאכים. נחש, הקדמוני. שמיים, שמש וירח. לבנה יום רביעי, הבן אדם עוד לא בכיוון. כן, עמיתי את עצמך. איך יעמיתי? כבר משם המידה הראשונה שהייתה בעולם זה הקנאה. אחרי זה סמ"ם באדם, אחרי זה הנחש באדם וחווה, אחרי זה קין והבל, אחרי זה ישמעאל ויצחק וכן הלאה. אבל זו מידה שהיא באה והיא שורשית מאוד לעולם. אגב, שהיא נצרכת במובן מסוים. היא נצרכת, כי המדרש כותב, אלמלא קנאה שקנאה אברהם, לא היה מתגלה הקדוש ברוך הוא בעולם. מכירים את המדרש הזה? לא היה מתגלה. אלמלא קנאה שקנאה אברהם אבינו, לא היה מתגלה הקדוש ברוך הוא בעולם. מדרש בשוחר טוב על תהילים, על הפסוק, אל תתחר במרעים, אל תקנא בעושה עוולה. שואל המדרש, מה זה אל תקנא בעושה עוולה? תגיד אל תקנא. אם אתה רוצה להגיד שקנאה זה לא טוב, תגיד אל תקנא. למה אל תקנא בעושה עוולה? אומר המדרש, כי יש קנאה שכן צריך. שאלמלא קנאה שקנאה אברהם, איפה אברהם קנאה? מדרש מספר, אחרי מלחמת המלכים נפגש אברהם ומלכי צדק מלך שלם. מי זה מלכי צדק מלך שלם? שם בן נוח. אומר לו אברהם, תגיד לי, איך אתם רק ניצלתם? כל העולם נחרב, רק אתם ניצלתם. איך יכול להיות? בזכות מה? אמרו, תדע לך, אבא שלי 24 שעות, 12 חודש, לא נחרב. כל היום וכל לילה היה עסוק בלהאכיל את הבעלי חיים. זה רוצה בשעה הזאת, זה בשעה הזאת, פעם אחת אפילו איחר לאריה, נתן לו מכה ברגל, עשה אותו נכה. אמר אברהם, ככה? אם הוא עשה חסד רק עם בעלי חיים, ככה נתן קיום לעולם, אם אני אעשה עם בני אדם, מיד והייתה אשל בבאר שבע. זאת אומרת, מתי אברהם פתח את האשל הזה שבו הוא הכיל והשקע, ואז שבו הוא להודות לו, אמר אל תודו לי, תודו למי שאמר והיה העולם, וגילה את שמו של השם בעולם, בזכות הקנאה. אבל זה קנאה שהיא חיובית. מה ההבדל בין שתי סוגי הקנאה? זה ספר דק מאוד. יש אדם רואה מישהו קנה עכשיו מרצדס חדשה, קנה עכשיו בית חדש, קנה עכשיו איזה שעון יוקרתי. יכול לעלות לו בלב? שישרף האוטו, ביי. עד לכיכר שהתפוצצו לו 4 גלגלים. כואב לו שיש לאחר. יש אחד שיכול להיות שהוא רואה מה שיש לאחר, אבל הוא אומר, אם הוא יכול, גם אני יכול. שיהיה לו לבריאות שהשם משפיע עליו עד בלי די, אבל אם הוא יכול, גם אני יכול. אז הקנאה הזאת היא מעוררת אותו לפעול. כלומר, המדרש אלמלא קנאה, אנשים לא יוצאים לעבוד, לא עושים מלאכה, לא בונים בניינים, לא כלום. זה כוח דחף. איפה הנקודה הדקה אבל? שאלה איפה אתה ממנף את זה. אתה ממנף את זה למקום של איפה אני אהיה יותר טוב,
או שהוא ירד. היו אומרים פעם בישיבות שיש שתי אפשרויות לבן אדם להיות גבוה יותר מאחר. אפשרות אחת לבנות לעצמך במה. אפשרות שנייה לחפור לשני בור. מה ההבדל בין שניהם? אם בנית במה, אתה לא התעסקת איתו בכלל. אתה טרחת, התאמצת, למדת יותר, נהיית מלומד, נהיית עורך דין, נהיית רופא, נהיית קבלן, נהיית תלמיד חכם להבדיל, נהיית משהו, השקעת ונהיית גדול ממילא. או שאתה יכול להישאר איפה שאתה בטבחת בלי שום דבר, אין לך ידיעות, טמבל על מלא, אבל אתה רק מוצא גירעונות אצל האחר. הוא כזה, בום, הוא כזה, ואז אתה מפיל אותו, ממילא אתה נשאר גבוה בלי להתאמץ. איך זה נוצר? כי מצאת בו חסרונות. אז אומרים, חביבי, אתה רוצה להיות גבוה, תבנה במה, אל תתעסק באחר. אתה רוצה לראות אצל האחר ושזה יזיז אותך לדרה ולבריאות. אבל לא שזה יפריע לך מה שקורה אצל האחר. נחזור לענייננו. הראשון בעולם שתיקן את מידת הקנאה בשורש שלה, זה היה אהרון הכהן. אהרון הכהן. יותר מזה, אהרון הכהן הגיע לרמה של תיקון מידת הקנאה, שהיא לא אנושית ולא הגיונית למסגרת העולם. אפילו, אני אגיד יותר, אפילו המלאכים לא הצליחו להגיע לרמה של אהרון הכהן במידת הקנאה. מה הראיה? יש סתירה. ככה מביא האמונה עתידך. פעם אחת מצאנו, כשמשה מתווכח עם המלאכים, מה הוא אומר להם? כלום קנאה יש ביניכם, למה אתם צריכים תורה? אין ביניכם קנאה, למה אתם צריכים תורה? לעומת זאת, הם כן קינו במשה רבנו שבא לקחת את הלוחות. מה יגלו דישה בינינו? לא רק זה, נתנו עין הרע בלוחות, בגלל זה נשבחו לוחות ראשונים, ככה מדרש. אז יש להם קנאה או אין קנאה? אומר הרב שיש שתי סוגים של קנאה. יש אדם שמקנא למה יש לאחר, זה הקנאה של קנאת הרע וכבוד מוציאים את האדם מן העולם. אבל יש קנאה שאדם לא מפריע לו מה יש לאחר, הוא מקנא לדברים שלו. כמו ילד קטן, סבתא קנתה לו מכונית, אחים שלו רוצים לשחק איתו, אומר להם לא, תשאלי. הוא מקנא לחפץ שלו, אומר להם לא ייקח לכם את המשחקים שלכם, אל תיקחו את המשחקים שלי. אדם נכנס הבית, רואה מישהו יושב על הספה. הוא לא, מה אתה עושה? הוא אומר, לא מחבט לך, אני יושב. מה זה מחבט לך? זה מהבית שלי. זה קנאה. אתה מקנא לבית שלך, צא. לא רק זה, התורה שמביאה שאדם שחושד באשתו השם ישמור, אז מה כתוב שם? ועברה עליו רוח קנאה וקנא את אשתו. מה זה קשור קנאה? הוא אומר לאותו אדם, מה אכפת לי מאשתך? עזוב את אשתי. זה קנאה לא מה יש לך, אלא אל תיגע בשלי. זה קנאה יותר גבוהה, זה קנאה, אפילו לבעלי חיים יש אותה, אל תיגע בטריטוריה שלי. אריה יכול להילחם עד מוות, אל תיכנס לטריטוריה שלי. לא אכפת לי משלך, אל תיכנס לשלי. זה דבר שהוא קיים בטבע, אפילו למלאכים יש את זה. לכן שמשה רבנו בא, ביניהם אין קנאה, כי אף אחד לא מפריע לו מה יש לאחר. אבל שמשה בא לקחת תורה מהם, הוא אומר, אל תיקח את שלנו. זה אפילו למלאכים יש. ותראו פלא. אהרון הכהן מנהיג את עם ישראל במצרים במשך 60 שנה. כל הזמן הזה, משה 40 שנה בכוש, 20 שנה אצל יתרו, חוזר בגיל 80. והקדוש ברוך הוא מתגלה לאהרון, אומר לו, בפעם האחרונה שאנחנו מדברים, רב אהרון, מהיום כל דיבור שלי אליך יבוא דרך אחיך הקטן משה. לא רק זה, צא לקראתו, תמסור לו את מפתחות ההנהגה, ומהיום כל מה שהוא אומר לך תעשה, והוא המנהיג אותך ואת כל עם ישראל במצרים. אהרון היה לו איזה בעיה משהו? אהרון היה אהוב עוד יותר ממשה רבנו. עכשיו, אהרון רצה לקחת איזה תפקיד של משה כבר? לא. משה הוא האח הקטן. הוא לא היה פה. אהרון בנה אימפריה של 60 שנות הנהגה. מגיע הקדוש ברוך הוא לאהרון ואומר לו, צא לקראת משה המדברה, ומהיום הוא המנהיג אותך ואת כל עם ישראל. זאת אומרת, זוז, אתה לא קיים פה. מה היה מצופה? אל תיקח את שלי, לא ייקח את שלך. אתם יודעים מה? להבליג. משה רבנו שבוע שלם מתווכח עם הקדוש ברוך הוא, הוא אומר איך אני עושה את זה לאח שלי אהרון? איך אני עושה את זה לאהרון? אמרו לו הקדוש ברוך הוא, אל תדאג. ורעך ושמח בליבו. אומרת הגמרא, אם אהרון היה יודע שהתורה תכתוב עליו ורעך ושמח בליבו, היה יוצא בתופים ובמחולות. שואל רב חיים שמואלביץ, רגע, מה זה, הוא צריך פרסום? כאילו, אם לא הם מצלמים אותי, אם הייתי יודע שמצלמים, הייתי עושה ככה? חס ושלום, רב חיים שמואלביץ. אומר רב חיים שמואלביץ, אהרון אמר, אם אני אצא בתופים ובמחולות, תחשבו שזה שקר, לא יאמינו שזה הגיוני. אבל אם הייתי יודע שהתורה תעיד שזה אמיתי השמחה שלי, עד כדי כך
שאני בשמחה כזאת שמסוגל לצאת בתופים ומחולות לקראת אח שלי הקטן ולהגיד לו, קח את ההנהגה, ואני שמח מכל הלב, מתוך הלב, אז הייתי יוצא עם תופים ומחולות. כתוב בספרים שבאותו המעשה של אהרון זה לא היה מעשה הגיוני. כי הוא מעל כל היגיון של העולם הזה, גם של עולם המלאכים. אהרון במעשה הזה ייצר גן חדש בעולם שנקרא כהנים. תחשבו, היה עם ישראל, כי עם ישראל נבחר, מאברהם אבינו. אחרי זה, בבני יעקב, הקדוש ברוך הוא בחר את שבט לוי. אבל זה לא משהו יזום ממנו. ופתאום בתוך שבט לוי, אהרון ומשה, אהרון נהפך להיות כהן. איך נהיה כהן? ונהיה גן מיוחד שיש לו רק לכהנים. איפה זה נוצר? כתוב בספרים, המעשה הזה של אהרון זה לא הגיוני בכלל מה שהוא עושה שם. אי אפשר להבין את זה בשכל בכלל. אבל אהרון הגיע למצב של ניקוי הקנאה משורש השורשים. אפילו קנאה ההגיונית והמותרת והנורמלית, כלום! ורעך ושמח בליבו. מה נראה לכם שהוא הפסיד מזה? כותב במשך חוכמה, גם הגר"א מביא את זה, שאהרון, כל כהן גדול יכל להיכנס לקודש הקודשים פעם אחת בשנה, ביום כיפור. אהרון יכל כל יום. היה צריך לעשות סדר קורבנות מסוים, אבל כל יום יכל. מה מיוחד? הרי יום כיפור כתוב, וכל אדם לא יהיה באוהל מועד, אומר הירושלמי, אפילו אלו שפניהם כפני אדם. גם מלאכים לא יכולים להיכנס לקודש הקודשים. למה? אומרים רבותינו, כקודש הקודשים, על זה נאמר, השמיים כיסי, הארץ אדום רגלי. קודש הקודשים זה כביכול אדום רגליו של הקדוש ברוך הוא, מכיסא הכבוד שמחובר בין השמיים לארץ. וכיוון שהקדוש ברוך הוא נקרא מקומו של עולם, ליד הקדוש ברוך הוא, אין לאף אחד מקום. לכן היה פלא בקודש הקודשים. שהגמרא אומרת שהארון מן המידה ולא מן המידה. מה הכוונה? אם זה הארון, אז אם אני מודד מקיר לקיר, מכאן לכאן, יש 20 אמה. אם אני מודד מהקיר לארון פה כמה יש? 10. מהקיר לפה? 10. מה אם זה 2.5? לא יודעים איפה הוא נכנס. מפה 20, מפה 10, איפה זה? הארון מן המידה ולא מן המידה. למה? כי במקום שיושב מקומו של עולם, אין לאף אחד מקום. אם אתה תופס מקום, אתה לא יכול לשבת במקום הזה. המלאכים הרי כינו למקום שלהם, נכון? מה לילוד אישה בינינו? אומר בעולם, מי שמקנה למקום שלו לא יכול להיות במקום שאין לאף אחד מקום. אבל הארון שגם למקום שלו הוא לא קינה. גם למקום שלו הוא לא קינה. ורחב ושמח בליבו יכל להיכנס גם לקודש הקודשים, והוא נתן לבניו את הזכות הזאת כל יום כיפור, אבל הוא עצמו יכל כל הזמן. זה מה שהגמרא מספרת, שהגיעו שמעיה ואבטליון, אז יצאו לקראתם כל העם, והיה כהן גדול שקינה. אז הוא אמר להם, יבואו בני הממיה, כי יכול כי הם בני גרים. אז אמרו לו, יבואו בני הממיה שעושים מעשה אהרון, ואולי יבואו בן אהרון שלא עושה מעשה אהרון. כי אהרון הוא ההפך מהקינה, מה מפריע לך? אז מה? באו גדולי ישראל, מכבדים אותם, מה מפריע לך שכיבדו אותך פחות? הרי זה ההפך מהאהרון, אתה לא עושה מעשה אהרון. זאת אומרת, אומר השפת אמת, שבורא עולם בא והציב לנו את ההילולה של אהרון בראש חודש אב. לבוא ונפנים מה השורש לתיקון, לכן אהרון אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הברot. איך הוא השפיע כזו עוצמה של שלום? כשורש כל הבן אדם לחברו מתחיל מקנאה. ואם אתה משרש את הקנאה משורשה, אין סיכוי בעולם. תחשבו, אם אין קנאה, איך יכול להיות מחלוקת וויכוח? אין מאיפה. אין על מה, אין כלום. אין לו סיבה להגיד לך, אין לו סיבה לפגוע בך, אין לו על מה להתחיל איתך. הכל מתחיל מהשורש. אם אדם בא מנסה לפתור מחלוקות, באדם לחברו, אבל הוא משאיר את המקום של הקנאה בוער, ולא מנסה לתקן אותו ממקום של, כמו שאמר לי מישהו, איך אני מתקן את הכעס? אמרתי, אפשר לעבוד על כעס. אתה רוצה לעבוד על כעס? תעבוד על אמונה. ביטחון. אתה תדע שכל מה שקורה מהשם, ממילא לא תכעס. אתה רוצה לא לעבור על שנאת חינם? תעבוד על הקנאה. יש דברים שהם שורשיים. והרעיון הזה של אהרון הכהן בחודש אב, זה בא לנער אותנו. אתם רוצים לא לחזור לאותו מנטרה, לאותו חורבן, לאותו בעיה. תבינו שהכל מתחיל ונגמר מהשורש הזה של אהרון. ואהרון מאיפה עשה את זה? כי אהרון תיקן את מידת הקנאה. זה מה שאומר המדרש בשיר השירים על הפסוק מי יתנך כאח לי יונק שדי. מי אומר המדרש מי יתנך כאח לי? על איזה אח הפסוק מדבר? האם על קין והבל? הרג אותו. ישמעאל ויצחק ירה עליו חיצים. עשיו ויעקב ביקש יקראו הבל אבי. השבטים ויוסף וישנאו אותו ולכו דברו לשלום. אומר המדרש אל אהרון ומשה. שעליו נאמר ורחב ושמח בליבו. אם נשים לב כל הסט הזה,
זה היה תמיד אחים גדולים שכינו בקטנים. קין היה גדול מאבל, ישמעאל גדול מיצחק, עשיו גדול מיעקב, שבטים גדולים מיוסף. היחיד הגדול שוויתר לקטן כי הוא הבין, לא משנה מה אתה חושב. לכל אחד יש את החלק שלו. אתה יכול להיות עשיר ששמח בחלקך כשאתה מבין שברכת השם היא תעשיר. כשאתה מחדיר לעצמו את המציאות הזאת, מחזיר לעצמו את התובנה הזאת, אז לא אמור להפריע לו מאף אחד. לא אמור לקנות באף אחד. לא אמור להציק לו מאף אחד. ממילא האדם הזה מאושר, כי הוא כל הזמן מחובר בחיי החיים. מחובר בו יתברך, הוא טוב עין, הוא יבורך. הכל הוא רואה בטוב, הוא יודע שהכל מונהג ומושגח מהשם יתברך. ושאנחנו נבוא ונפנים את הדברים האלו, ניקח את זה לתשומת ליבנו, ונבין שמה שיש לנו, זה מה שבורא עולם נתן לנו. וכמה שנתאמץ ונהפוך את העולם, לא נוכל להוסיף עוד גרגיר. וכמה שנשתדל לפגוע באחר, זה לעולם לא יעזור, כי מה ששלו שלו. מה שתעשה לו תוכל לקחת לו. והוא לא יוכל לקחת לך כמלוא נימה. שאדם יחדיר את הדברים האלו לעצמו, בבית, לאישה, לילדים. את התובנה הזאת, זו תובנה שמאוד מאוד נותנת כוח. איך לעקור מהשורש את המושג של שנאת חינם. כי למה הוא שונא אותו בחינם? הוא קורא אותו עם אותו חדש. אז מה אתה שונא? אז מה, אתה מכנס, בגלל זה לשנוא, מה הוא עושה לך? מה הוא עושה לך? על סתם איפה זה מגיע? מקינה. תשרש את הקינה מהשורש, תתחיל לחיות את העולם הזה. תתחיל ליהנות ממה שיש לך. עזוב להתעסק בהן, תתחיל ליהנות מה יש, ויש לכל אחד המון יש לו המון חלקו. שבורא עולם נתן לו את החלק הזה. נתן לו את החלק הזה, יחתום, אמר לי מישהו שהוא ראה סרטון שהיה איזה חייל שהיה באחד המיגוניות בשמחת תורה, והגיע לבקר אותו בבית חולים. הוא היה כולו מרוסק, ממש בלי רגליים, השם ישמור, וכולו פצוע, והגיע לבקר אותו הזמר חנן בן ארי. והוא בא לשיר לו איזה שיר, לנסות לנחם אותו, איזה שירי נחמה, אני יודע מה, השירים שלו העצובים יותר. אז הוא אמר לו, לא, אני רוצה שתשיר לי את השיר שלך, החיים שלנו תותי. איך הולך הפזמון שם? אין לנו זכות להתלונן. אין לנו זכות להתלונן. אמר לו, כן, מה זה מובן מאליו, מה שאני פה חי בכלל? עצם זה שאני חי, זה תודה להשם יתברך, על מה אני מתלונן בכלל? תראה כמה כאלו אלפים שהיו איתי שם הלכו. אז על מה אני אתלונן? זה תפיסה. לא רוצים להגיע למצבים כאלו חלילה, חס ושלום. אבל בטוב, וכל אחד בטוב שיש לו. ויש ברוך השם לכל אחד ים טוב. לדעת להעריך, להודות להשם יתברך, לחיות את זה, ולדעת שאיזו עשיר, אם אתה יודע שזה ברכת השם, היא תעשיר. אבל אם חלילה וחס, יש לו מנה, אם זה מתנות בשר ודם, אם זה עושר שמור לבעליו, רחמנא ליצלן זה לרעתו. כשאדם חי את המציאות הזאת שהחלקו זה מה שבורא עולם מקציב לי. אז האדם הזה יכול לעבוד על המידות שלו, לעבוד על הקנאה, לעבוד על השנאה, לעבוד על התחרות. הוא יוכל להגיע אחרת, אולי מיליגרם קצת יותר טוב. והשם יראה בעוניינו, ויראה כמה אנחנו רוצים לפחות להשתדל בדבר הזה, ולהתחבר ולחזור להיות אחד. ובזכות זה נזכה לגאולה האמיתית והשלמה ברחמים, אמן ואמן. חזק וברוך. בזכות השיעור, להצלחת כל עם ישראל, כל החיילים, כל מי שצריך ישועה ובריאות, ונכיים, מזון בריאות רפואת, מזון גילה, מזון בת קטי, ספר בת מזל, מזל בת ויקטוריה, מגי מלכה בת ציאלה בת רבקה, דבורה בת ברכה. השם ישלח רפואה שלמה ורצון לומר ולהביא משמעת, יצחק בן תמו, מחלוק בן אסתר, משה בן בוריה, סבן שלום, ברוך ברק בן רות, אליהו בן לאה, בן שמחה, חיים ורחל, עזרא בן כרמל, יצחק בן ג'וליה, ג'ולינה, יוסף בן תמר, יצא בן חנה, חנה בן רצון לומר, אמן. חזקים וברוכים. שבוע הבא זה יוצא יום... זה יוצא תשעה באב.